אני פתחתי חברת תרומות לילדים עזתיים. האם היית רוצה לתרום? לילדים עזתיים. מה זה ילדים עזתיים? אנחנו הורסים להם את הבתים, ואנחנו צריכים גם לבנות להם, מה זאת אומרת? אבל אני גם אבוא יערות את הבית שלך, אני אבוא. מה זאת אומרת? ילדים עזתיים את אומרת לי? כן. מה כן? כן, ילדים עזתיים, הם, אתה יודע, בסוף הם לא החמאס. A new prank is trending in Israel. Teenagers calling their parents, pretending to ask if they'd like to donate to children in Gaza. Their aim? To capture their parents' reactions. אז מה הם? הם ילדים עזתיים מסכנים שהורסו לו את הבית, שצה"ל, הצבא כיבוש. For them, it's a joke. שלום, מדברת שילת, אני מעמותת יד לתורם. אני רוצה לדעת אם את מעוניינת לתרום לילדים עזתיים מהרצועה. לילדים עזתיים מהרצועה שחייבים את הכסף הזה בשביל המחיה שלהם, אין להם אוכל. לילדים עזתיים שחייבים...